מאוד מאוד מרגש להיות כאן ככה במעגלים שהתרחבו ואני חושב שאחרי הקיץ הארור הזה כולנו מרגישים דחף הרבה יותר גדול אחרי התגבשות של למעלה משנתיים פשוט לקום ולעשות מעשה ואני חושב שההתכנסות שלנו כאן הערב היא קודם כל בשביל לראות כמה אנשים כבר מחויבים לחזון ויש עוד הרבה אנשים שלא הגיעו וכמה אנשים מחויבים גם לפעולה לא רק לחלימה ולחשיבה ולאהדה של העניין אלא באמת לפעולה ואני חושב שבגלל זה הגענו לכאן עוד משפט אחד קטן רק אנחנו נמצאים בערבו של מועד או מעמד שאני רואה בו אתגר מאוד מאוד מרגש ואנחנו שמענו על זה לא מעט ברשות הרבים של השבוע האחרון, כמה זה מפחיד, וכמה המשטרה מעלה כוננות, וכמה וכמה וכמה. אנחנו נמצאים במשהו שקורה פעם ב-33 שנים, שהחג המקודש, וגם הנחוג ביותר, או המקובל ביותר בקרב הציבור היהודי-ישראלי, והחג שהוא יום הכיפורים, והחג שהוא גם המקודש וגם הנחוג ביותר בקרב הציבור המוסלמי, עיד-אל אדחא מתלכדים ממש לאותה יממה, זה יהיה בשבת הקרובה, ברביעי באוקטובר, וזה בעיניי, קודם כל זה כמו סימן אולי כזה. ואני חושב שבחזון שלנו זה לא הופך להיות משהו מפחיד ומאיים ומעורר ומעלה כוננות, אלא בדיוק הכיוון שאנחנו הולכים אליו של מרחב משותף, של ללמוד של ביחד ולחוד, וללמוד גם לכבד את השונות, וגם לחשוב איך עושים את זה גם ביחד, וגם איך כל קהילה וכל תרבות מתכנסת בשאלה. ואני חושב שאם יש שם איפשהו מרחפת רוח גדולה של אב קדמון משותף אברהם, אז עם היוזמה שלנו וההתלכדות המשותפת הזו של יום הכיפורים ועיד אל אדחא, הוא יכול לצפות מאיתנו להרבה דברים טובים, ואני מקווה שלא נאכזב אותו. היוזמה הזאת שמדברת על שתי מדינות שיהיו שתי מדינות ריבוניות, שיהיה להם חוק ופרלמנט שיחול על כל השטח שלהם. מצד שני, בסגנון אירופה, האיחוד האירופאי, בסגנון בוסניה, בסגנון הרבה מקומות רב-אתניים, יהיה בהם חופש תנועה, והקשר של כל האנשים מכל הצדדים לכל המולדת, זה העיקרון הבסיסי שלדעתי פורץ פה את הדרך במבוי הסתום. יש כבוד עמוק שאני לפחות לא פגשתי עד היום בשמאל, בהתארגנות הזו, הסנטימנט המאוד עמוק של היהודים לצורך העניין, העברים, האנשים שחזרו באמת אחרי 2000 שנות לבית לחם ולקירת ארבע וכו'. ויש גם הבנה מאוד עמוקה, הוא כבוד מאוד עמוק באמת לקשר של הפלסטינים, להרבה מקומות שהם הוגלו מהם, גורשו מהם וכו'. אז בעיניי יש פה ניסיון שהוא עדיין מאוד מפחיד, כלומר יש פה המון המון שאלות, ואותי באופן אישי זה מפחיד. איך לעשות את הדבר הזה, אבל יש בו את הדבר הכי נכון וערכי שיכול להיות. למרות הפחדים שגם אבי הזכיר אותם כרגע, והשאלות והתהיות שעדיין יש לי, אני חושבת שיש משהו במקום הזה שהוא באמת נותן תקווה שהיא לא סתם תקווה סתמית כמו שהרבה מדברים עליה, אלא משהו שנושא איתו איזושהי הבטחה פוטנציאלית למשהו ממשי, משהו שיכול לקרות אם לא רק נרצה להאמין, אלא גם אם נעשה. והמקום הזה של התיקון מתוך הכרה הדדית ומתוך הכלה של האחר באופן הדדי, זה הכוח והפוטנציאל של היוזמה הזו, ואני חושבת שבזה גם כרוך הפוטנציאל שלו של הגדלת מחנה השלום, זאת אומרת הגדלת המחנה ושבירת הדיכוטומיות בין קבוצות ימין שמאל, ומשום שהוא מאפשר באמת את השותפות הזאת בשותפות הנרטיבים, שותפות של הסיפורים, בלי ביטול של האחר. כלומר, יש כאן משהו שהוא מאוד אנושי, מאוד מוסרי, ולהכניס את הקודים האלה של אנושיות ומוסריות לתוך הסיפור הוא דבר מאוד משמעותי, משום שהוא בסופו של דבר יאפשר לנו יצירה של מרחב. אנחנו כבר הולכים לסוף, כן? שהוא באמת רב תרבותי. שיאפשר לקבוצות שונות בחברה הישראלית שלא היו חלק ממחנה השלום להרגיש חלק ממנו